שלום לכם, ותודה שחזרתם אליי. שיעור שעבר, תהינו לגבי הקבוצה ZN עם פעולות החיבור והכפל מודולו N, מתי זה שדה. היום ננסח ונוכיח משפט שאומר לנו בדיוק את זה. אז בואו נתחיל. אני מזכירה לכם מה זה ZN, ZN זה המספרים 0, 1 עד N 1, כאשר N הוא מספר טבעי גדול מ-1. אנחנו כבר ראינו שאם מגדירים בקבוצה ZN חיבור וכפל מודולו N, זוכרים מה זה, מחברים וכופלים רגיל, ורושמים בסוף את השאריות חלוקה ב-N. אז כל תכונות השדה מתקיימות פרט לקיום ההופכי. הדבר היחידי שהיווה לנו בעיה היה קיום הופכי. גם ראינו שאם N הוא לא ראשוני, בוודאות ZN לא שדה. הצלחנו למצוא שני מספרים שכפלנו, ונתנו לנו 0 וזה לא יצא שדה. עכשיו אנחנו מנסחים ומוכיחים את המשפט שאומר מתי ZN הוא שדה. והנה המשפט, המשפט אומר דבר פשוט, ZN ראשוני, ZN הוא שדה, אם ורק אם N הוא ראשוני. כלומר, ZN שדה, N חייב להיות ראשוני. N ראשוני, ZN הוא שדה. זה מה שאנחנו נוכיח. אז הנה הוכחה, כיוון ראשון במשפט אם ורק אם, שני כיוונים. הנה הכיוון הראשון. אני יודעת ש-ZN הוא שדה, אני רוצה להוכיח ש-N הוא ראשוני. איך אני אוכיח את זה? אני אניח בשלילה ש-N הוא לא ראשוני. מה זה אומר ש-N הוא לא ראשוני? זה אומר שאני יכולה למצוא A ו-B בקבוצה ZN, כך ש-A כפול B שווה ל-N. למה? כי אם N הוא לא ראשוני, הוא פריק. פריק פירושו מכפלה של שני מספרים קטנים ממנו. קטנים ממנו, אז הם ב-ZN. אני אקח את שני המספרים, אני אכפול, ואני אקבל N. אבל N, מודולו N, זה 0. ולכן סתרנו את המשפט, שאם A כפול B שווה 0, A שווה 0 או B שווה 0. לכן זה לא שדה. מסקנה, N לא יכול להיות פריק. מה נשאר לו? להיות ראשוני. עכשיו, אנחנו נניח ש-N הוא ראשוני. אנחנו רוצים להוכיח ש-ZN הוא שדה. אנחנו כבר ראינו שכל התכונות מתקיימות לכל n פרט לקיום ההופכי. נותר לנו רק להוכיח שבמקרה ו-n ראשוני, ההופכי קיים לכל איבר בקבוצה פרט ל-0. וזה מה שאנחנו נעשה. ניקח איבר שונה מ-0, a, שנמצא ב-ZN, כלומר a הוא איזשהו מספר בין 1 ל-n מינוס 1, ואנחנו נראה שאנחנו יכולים למצוא b בתוך הקבוצה ZN, כך ש-a כפול b שווה ל-1, ואז ה-b הזה יהיה ההופכי שאנחנו מחפשים. איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו ניקח את a, הקבוצה הבאה, a כפול 1, a כפול 2, עד a כפול n-1. מינוס לוקחים את האיבר a וכופלים אותו בכל המספרים שנמצאים בקבוצה z,n, פרט ל-0. ומה אני ארצה להראות? שאחד המספרים האלה חייב להיות 1. כלומר, אנחנו נראה שאחד חייב לגור בתוך הקבוצה A כפול 1, A כפול 2 וכן הלאה. ואז אם אחד המספרים האלה הוא 1, זה אומר ש-A כפול 1 המספרים שם נותן 1, כלומר יש לו הופכים. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. בשלב הראשון נראה ש-0 לא נמצא בקבוצה A. נניח שהוא נמצא בקבוצה A, מה המשמעות? המשמעות היא ש-A כפול איזשהו B, כי עשינו A כפול מספרים, A כפול איזשהו B נותן 0, כי אמרנו שהתוצאה היא 0, כמובן מודולו N. כש-A ו-B הם מספרים שקטנים מהם. רגע, מה המשמעות של הדבר הזה? זה אומר ש-A כפול B שווה ל-0 מודולו N. מתי אנחנו יכולים לקבל דבר כזה? או ש-n הוא לא ראשוני, ואז קיבלנו אותו כמכפלה של שני מספרים קטנים ממנו, אבל אפשרות אחרת היא ש-b שווה ל-1, ואז זה אומר ש-a שווה 0, אם b שווה 1, a שווה 0, אבל זה סותר לנו את הנתון עבור a, כי אמרנו שאנחנו לוקחים את a שהוא לא 0. זהו, אין ברירה, 0 לא יכול להיות בקבוצה a. בשלב השני אנחנו נראה שבקבוצה A יש N-1 האיברים וגם שהם כולם שונים זה מזה. למה יש N-1 האיברים ב-A? כי אני לקחתי את המספר A שלי וכפלתי אותו ב-N-1 מספרים שונים, ב-1, ב-2. עד n-1. אני עוד לא יודעת שהתוצאות שונות, אבל בהחלט לקחתי את a וכפלתי ב-n-1 מספרים. אז כמה תוצאות יש לי ביד? n-1 תוצאות. עכשיו נראה שהתוצאות האלה שונות זו מזו. טוב, נניח שהמספרים לא שונים. יש לי שני מספרים שהם לא שונים זה מזה. מה המשמעות? המשמעות היא שאני יכולה למצוא שני מספרים בין 0 ל-n, כי אלה המספרים שבהם כפלנו את A, ב-1, ב-2, ב-3 עד N-1. יש לי שני מספרים שונים שם, B1 ו-B2, אבל התוצאה A כפול B1 שווה ל-A כפול B2. בואו נראה מה ההשלכות של השוויון הזה. נעביר אגפים, ומה נקבל? נוציא את A החוצה ונקבל ש-A כפול B2 פחות B1 שווה ל-0. תזכרו ש-B2 הוא הגדול, לכן B2 פחות B1 הוא איזשהו מספר חיובי, שחי לו הוא בין 0 גדול B0 וקטן מ-N מינוס 1, ולכן הוא נמצא בקבוצה. זה ZN. אז מה קיבלתי? קיבלתי ש-N הוא מכפלה של A כפול b2 פחות b1. מה זה אומר על n? זה בדיוק אומר ש-n הוא לא מספר ראשוני. Mm, סותר את הנתון שלנו שהוא מספר ראשוני. טוב, שוב קיבלנו ש-n לא ראשוני, ולכן המצב הזה הוא לא אפשרי. כל התוצאות שונות זו מזו. אז אם ב-a יש לי n מינוס 1 איברים, כולם שונים, ובלי 0. ולגבי סגירות, אנחנו כבר יודעים שיש לנו סגירות, אז מי הם המספרים שנמצאים שם? אין ברירה, זה חייב להיות 1, 2, 3, עד n מינוס 1. אולי בסדר אחר, אבל אלה n מינוס 1 האיברים, ב-zn ללא 0, וכולם שונים זה מזה. לכן אין ברירה, כל אלה הם המספרים שנמצאים בקבוצה A. ולכן, אחד מהם חייב להיות שווה לאחד. כי כל המספרים בין 1 ל-n-1 נמצאים שם. טוב, אז אין לנו ברירה, 1 נמצא שם, וזה אומר שיש לי איזשהו מספר b בין 1 ל-n-1, כך ש-a כפול b שווה ל-1. ואותו מספר b הוא יהיה yeah, ההופכי של a. זהו, זה מסיים לנו את ההוכחה. עכשיו אנחנו כבר יודעים, zn שדה, אם ורק אם n הוא מספר ראשוני. בואו נראה כמה הערות חשובות בנושא. יש אינסוף מספרים ראשוניים, זה משפט ידוע, ולכן יש לנו אינסוף שדות מהצורה ZN. כל מספר ראשוני שניקח ויש אינסוף אופציות, ייתן לנו שדה חדש. בגלל שN ראשוני, אנחנו אוהבים לקרוא לו P מהמילה פריים. כלומר, במקום להגיד ZN, אנחנו אומרים ZP. ואם אנחנו אומרים ZP, אנחנו מתכוונים ש-P הוא ראשוני, ואז לא חייבים להזכיר את זה כל הזמן. לכן, אם אנחנו נאמר בהמשך ZP, זכרו ש-P הוא ראשוני. לא כל השדות הסופיים הם מהצורה ZP, אבל יש משפט שאומר שמספר, שמספר האיברים בכל שדה סופי הוא או P, ראשוני, או חזקה של ראשוני. כלומר, אפשר למצוא שדות. עם ארבעה איברים, כי זה שתיים בריבוע, או שמונה איברים, כי זה שתיים בשלישית, או תשעה איברים, שזה שלוש בריבוע, אבל לא עם שישה איברים, כי זה לא חזקה של ראשוני, זה שתיים כפול שלוש, וגם לא עשרה איברים, או ראשוני או חזקה של ראשוני. כמובן שזה לא נושא שקשור לקורס שלנו, אז אנחנו לא נעסוק בזה. זהו חברים, סיימנו להיום. שיעור הבא, אנחנו נראה דברים נוספים שקשורים לחשבון מודולו N. תודה רבה לכם.